פיאט אברד 500, קילס וכניסה ללא מפתח. זה המפתח. אנחנו נתקרב לאוטו עכשיו. שראיתם, האוטו נפתח. ובמקום המפתח יש כפתור סטארט סטופ. אנחנו נלחץ על הברקס, הכפתור יהפוך לאדום, ואז אנחנו נוכל להניע את הרכב. רגע, הרכב מונע, כפתור כבוי, שוב לחיצה על הברקס ולחיצה ממושכת תכבה את הרכב. אנחנו נצא, נסגור את הדלת ונתרחק מהאוטו עם המפתח החכם, והרכב תכף ינהל. כרגע הרכב נעול. אנחנו נניח את המפתח בצד, ניגש לאוטו. הרכב כרגע נעול. במקרה של אובדן המפתח החכם ישנו כרטיס אשראי שמאפשר גישה לרכב. אנחנו פשוט אוקיי, וכרגע הרכב פתוח. אני יכול להיכנס עם מפתח החירום, וכמובן להניע את הרכב. שיטת GPS. שוב לחיצה על הברקס, לחיצה ארוכה. נצא, נסגור את הדלת, נתרחק. וכרגע האוטו נעול. התקנת